ראש חודש טוב, חנוכה שמח, אנחנו נמצאים פה בשדה נחמיה, בכנסת ששורה בו שכינה, מקדש מעט, יחד עם חיילים פה ששומרים על גבול הצפון ושומרים על עם ישראל. זה מחנה, זה מקום קדוש גם בגלל הבית כנסת וגם בגלל שמחנה צבא, כתוב שהיה מחנך הקדוש. קדושה כפולה ומכופלת יש פה. יש לנו גם קדושה כפולה של ראש חודש וחנוכה, שאלה שני דברים חשובים. הרב עליו השלום, הרב אליה, היה רגיל לומר, למה גזרו היוונים על החודש? מה החשיבות בחודש? הוא אומר, החודש זה המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו במצרים. החודש זה לכם ראש חודשים, והחידוש הוא, שמה שאתה מקדש את החודש, ככה יעשו במרום. צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. הרב עליו השלום היה חוזר על זה הרבה פעמים. אנחנו לא קלטנו מה הוא אומר. רק ברבות הימים קלטנו שכך היו חייו, הוא היה אומר. ראינו עשרות, מאות, אולי אלפים פעמים, שמתקיים בו צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. לא נתפס בכלל. איך יכול להיות אדם מול האין סוף ברוך הוא? איך יכול להיות דבר כזה? מה אנו, מה חיינו, מה חזינו, מה צדקתנו? מה בן אדם קצר ימים והקדוש ברוך הוא אין סוף, אל חי וקיים? אבל מרוב אהבת השם אלינו, אהבה אינסופית, אהבת עולם, הוא מקשיב לתפילות שלנו, הוא מקשיב לצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. יש לך יותר אהבה מזה? ככה היה הרב אליהו, ככה כל ישראל אחינו, יהי רצון להתקיים בכם, כל הברכות כולם, כל האורות כולם, כל השמחות, כל ההבטחות של ראש חודש, של חנוכה, בכפל כפליים, אמן ואמן.